נמצאת איתנו גיטי קליינרמן, אימא של מוישי, שנעדר מזה שנה. בוקר טוב. בוקר טוב. וואו, שנה. עברה שנה. עברה שנה, זה מטורף. ממש. יש קצה חוט, משהו? לצערי עדיין לא, אבל אנחנו בשום אופן לא מאבדים תקווה. ואנחנו מאמינים שכמו שמגיע הרגע של לידה, בדיוק היום נהייתי אימא לפני 19 שנה. וואו, אז תמיד זה צריך להגיע הרגע הנכון, בזמן הנכון, אז גם זה. בעזרת השם יגיע ברגע הנכון, בזמן הנכון, ובזכות העקשנות של עם ישראל שלא מוותר, ותמיד נמצא שם, והנה קראתם לי פה היום, ואתם לא מוותרים, אז אנחנו נזכה ביחד בישוע. בואי תספרי את ההתחלה, איך זה התחיל, מתי זה קרה? בעצם זה קרה ב-25 למרץ, לפני שנה. כמעט, הוא עלה למירון לשבת התאחדות עם הרב יואל רוט. הוא היה אז בארץ במסע של קברי צדיקים, והוא שמע שהוא מגיע לשבת במירון, אז הוא פשוט החליט שהוא נוסע לשם, ביקש רשות, ונתנו לו את ברכתנו. וכמה הוא היה? 16 וחצי. והוא נסע לשם והגיע לשם, והיה שם בשבת, ומוצאי שבת הוא פשוט נעלם ולא חזר. מה, ולא, חיפשו במירון, חיפשו בכל המקומות, בכל... כל. זה כמו לחפש מחט בערימת שחץ. למה? זה מקום טופוגרפי מאוד מאוד מורכב וסבוך. יש שם, כשהגעתי לשם לראשונה, אחרי כמה חודשים, פשוט הגעתי לשם והסתכלתי מסביבי ואמרתי, וואו, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, זה הכל מלא, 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 מלא עצים ויערות ותאומות ומערות ו... לא יודעים איפה לחפש קודם, זה מאוד מאוד. עדיין, עד היום, אחרי שנה, לא הצליחו לחסות את כל השטח. וואו. מרוב שזה מורכב. מה, אבל הוא היה שם בהר? הוא בעצם רואים אותו במצלמות אבטחה, בפעם האחרונה, ב-4:30 אחר הצהריים. של יום? שהוא יורד, של שבת. של שבת. שהוא יורד לכיוון בית הקברות שם. הנה, רואים את זה. אנחנו רואים את זה. כן. זה שהוא מגיע, זה בערב שבת, שהוא הגיע למירון. בתמונה השנייה רואים שם את ה... שהוא יורד לעבר בית הקברות. כן. מדובר באזור הזה על מקרה אלמויות כבר, לא? נכון. זה לא חדש. כן. המצב הזה. מה זה כאילו, מה המחשבה שהוא נפל, שהוא... ההרגשה שלי מהרגע הראשון, שמישהו תפס אותו, והוא נמצא אצלו מאיזשהו סיבה, והוא פשוט, אני לא, זה מוזר, כי אני אומרת, איך יכול להיעלם, איך אפשר להחזיק מישהו כל כך הרבה זמן ואף אחד לא יודע על זה. אבל זאת התחושה שלי, ולא לא עברה לי התחושה הזאת. שמישהו תפס שהוא אותו? שהוא חי באיזשהו מקום. קלה אותו. כן. כאילו, הוא כנראה שיחד אותו או משהו, ובסוף סגע עליו, כמו שאומרים. ספרי לנו קצת עליו, איזה מין ילד. מוישי זה מתיקות, כמו שראיתם בתמונות, זה ילד ששווה כל לב בנפש. ילד שהכבוד אצלו לזולת, הרגישות, המידות הטובות, זה היה הנר לרגליו. תמיד, מעולם הוא לא התווכח איתי בתור אימא, בגיל הזה, בגיל של ה-10, מעולם. הייתי אומרת לו משהו, גם אם זה לא מוצא חן בעיניו, הוא לא החזיר לי אף פעם, תמיד כזה טוב עם מה שאת אומרת, וגם אם הוא חשב אחרת. אבל זה לא אף פעם לא בא בוויכוח ובצורה לא יפה. תמיד היה לו את האלגנטיות ואת הצורה היפה והמכבדת והמכובדת, וגם היה רגיש לאחרים, איך הוא אוהב ילדים קטנים. התמונה הכי... ראשונית שאלינו, זה היה תמונה שהוא מחבק את התינוקת שלי, שבועיים לפני שהוא נהדר, תינוקת בת 3 חודשים, עם השרוול הוורוד הזה, זה מאוד מאוד אוהב. כמה אחים ואחים? 8 ילדים, ברוך השם, הוא שני, הבן הראשון. תקשיבי, את אישה עם תעצומות נפש. אני אפילו, קצת אומרים על הורה, שברגע שהילד שלו יוצא מהבית, זה כאילו הלב שלו, של ההורה, יצא איתו. עכשיו, אם חושבים על זה ככה וככה, זה באמת, איך את... באמת מתעוררת בבוקר, זה ידוע על אנשים עם אמונה גדולה, שכל מה שקשור לאובדן, זה לא המקרה כרגע, כן, אבל אובדן, או... יש לכם כוחות? מאיפה הכוחות האלה? אז... מאיפה העוצמה הזאת? קודם כל, זה באמת לא אנחנו. זה, אני מרגישה שהשם
מחזיק אותנו, נושא אותנו על כפיים. השם הביא אותנו לניסיון הזה, הוא בחר בנו, אנחנו לא בחרנו את זה. זה מצב נתון שהגיע לנו, בלי תרצי או לא תרצי, המציאות קיימת. ופשוט נקודת הבחירה הייתה בעצם במקום הזה שהבנתי שיש פה מצב, והבחירה שלי זה האם לקבל את זה ולהתמודד עם זה ולעשות את הדבר הכי נכון שאפשר, או ליפול, להתייאש, להרוס את החיים שנשארו. אז ברור שהבחירה שלי זה להתמודד, לעשות מה שאפשר. וכשאת מדמיינת שהוא יחזור הביתה, אז זה נותן לי כך. יש לך את זה בראש. ברור, איך את רואה את זה? כל הזמן. איך את רואה את זה? אני רואה את זה שהוא... מה זו הסצנה הזו? זה פשוט... אני כל היום חושבת את זה. אני כל הזמן, כולנו חולמים עליו כל הזמן. שמשהו ייכנס בדלת? כל דפיקה אנחנו דרוכים, כל טלפון אנחנו אומרים... הייתה מחשבה לך איזה רב גדול, איזה צדיק גדול ש... עשינו את זה בלי סוף, בלי סוף. הרבנים מאוד מאוד אופטימיים. אומרים שיהיה פה איזשהו נס, והסוף יהיה טוב בעזרת השם. בעזרת השם. כמו יוסף הצדיק שפתאום... אחרי 22 שנה מצאו אותו משנה למלך, והוא בעצם עזר לכל ישראל שלא יהיה רעב, וכולם אכלו בזכותו, והכל... סוג של רבי דוד כזה שולחים עליו, הם מתעצים איתו. כן, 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 היינו ממש, אני חושבת, אצל רוב גדולי ישראל היינו. וכולם אומרים... והם אומרים להמשיך לחפש? חי. כן. חי. כן. הוא חי. זה מעודד. מעודד, זה בוודאי, אבל יחד עם זאת, אנחנו באיזשהו... סימן שאלה שרודף אותנו, וספק אומרים שזה הדבר הכי קשה. אומרים שאין שמחה כהתרת הספקות. נכון, נכון. ספק, גימטריה עמלק. ווואו, שנה שלמה, אז החיפושים עדיין נמשכים באותה עוצמה, או יותר קשה להניע אנשים לחפש עכשיו? זה סוג אחר של חיפושים, מן הסתם. יותר אנשים מקצועיים, יותר יחידת הכלבנים, יותר מודיעין, יותר דברים מהסוג הזה. זה פחות משהו ש... מה, סורקים את האזור על בסיס שבועי? זה כבר נראה לי האזור כבר סרוק. גם. זהו, שלפי דעתי לא כולו סרוק. כולו סרוק. הוא סרוק, אבל עדיין, כאילו יש... אני אפילו בעצמי לא יודעת בדיוק את כל הנקודות. איך הם עושים את זה? כן. אבל הם על זה. זה רק דרך משהו רוחני יכול להיפטר, לדעתי. לגמרי. אני מרגישה שזה מהלך אלוקי שלא... לא בידיים שלנו. לכן אני אומרת, מה שאנחנו לא מצליחים בגשמיות, עוברים לרוחניות. אנחנו מאמינים, אנחנו עושים את זה ברוחניות. ואני אומרת, בקטע הזה, באמת, אני זכיתי, ואמרתי לכם גם בהתחלה, שהדבר הכי יפה שהשגתי בתקופה של השנה הזאת, זה להכיר את עם ישראל בתפארתו, את כל הזרמים, את כל השכבות, את הקיצונים, את ה... את כולם, באמת, איזה השפעה. עם ישראל, איזה לב אחד ענק ומדהים, ואיזה אהבה, ואיזה תמיכה, ואיזה התגייסות. אני אומרת, זה הכתר של השם. כאילו, זה מה שיביא לנו בסוף את הגאולה ואת המשיח. בעזרת השם, בעזרת השם, תודה רבה, תודה שבאת אלינו הבוקר הזה, באמת, ובעזרת השם שנתבשר, בשורות טובות, תבואי אלינו, תספרי לנו בשורות טובות. אנחנו נחכה לך פה. תודה, גיטי, תודה רבה.